שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב השוטף הרובוטי אקווקס דיבוט X8 פרו אומני. מדובר בשואב רובוטי השוטף את הרצפה בצורה הכי מרשימה שראיתי עד כה משואב רובוטי כלשהו, עם עוצמת שאיבה חזקה, אפליקציה מתקדמת, מצלמה בחזית ועוד פיצ'רים מעניינים שאציג לכם כמובן בסקירה זו. אז בואו נתחיל. את השואב הרובוטי אקווקס דיבוט X8 פרו אומני אנו מקבלים עם עמדה מאוד מתקדמת, ויחד איתה כמובן את השואב הרובוטי. שניהם בצבעים של שחור מוברש עם נגיעות של זהב בסגנון רוז גולד, מה שמקנה לשואב אל העמדה מראה של תכשיט יוקרתי הנמצא בסלון. ה-X8 פרו אומני נוסע ברחבי הבית עם זוג גלגלים מסיביים שיש לו בתחתית ומאפשרים לו מעבר מכשולים של עד 2 סנטימטרים. ואני יודע שאתכם מה שמעניין זה אם הוא עובר את דלת הממ"ד או לא עובר את דלת הממ"ד. אז אצלי בבית הוא מדי פעם הצליח, אבל היו פעמים שהוא גם נכשל. ולכן, אם זה ממש קריטי עבורכם, אני ממליץ לרכוש רמפה ייעודית לחדר הממ"ד, באלי אקספרס או באתר של היבואן. הרמפה הזו עוזרת לשואב לעבור את המדרגה המאתגרת הזו בחדר הממ"ד, וזה ייתן לכם שקט נפשי. את שאר המכשולים שיש לי בבית וגם את השטיח, הוא הצליח לעבור ללא שום בעיה מיוחדת. אפשר להגדיר לשואב באמצעות האפליקציה אם אתם רוצים שהוא יישב את הבית, ישטוף את הבית או ישאב וישטוף יחד. הכל ניתן לבחירה מהאפליקציה, גם עוצמת השאיבה, מידת הרטיבות, מספר הפעמים שאתם רוצים שהשואב יחזור לאזור מסוים וכדומה. ה-X8 של אקווקס יודע בכל רגע איפה הוא נמצא בבית, הודות לחיישן הלייזר שלו הממוקם בחזית וסורק את הבית בתלת מימד. לצידו יש גם חיישנים היודעים לזהות מכשולים גבוהים כמו כיסאות, שולחנות וכדומה, וגם מכשולים נמוכים כמו גרביים, צעצועים, קבלי טעינה וכל מיני חפצים אחרים שיש לחלקנו על הרצפה בבית. בחזית הרובוט יש מצלמה המאפשרת לכם בכל רגע נתון לראות איפה השואב נמצא, להסיע אותו ברחבי הבית כמו מכונית על שלט רחוק, וגם לשמוע ולדבר אל מי שנמצא בבית. זו תוספת מעולה אגב למי שמשאיר את הכלב או החתול שלו מדי פעם לבד בבית ורוצה לדעת מה שלומם. כיוון שאין לשואב את רכיב הלייזר למעלה, גובהו נמוך ממרבית השואבים הרובוטיים האחרים הנמצאים בשוק. אני מדדתי 9.5 סנטימטרים בלבד, המאפשרים לו להיכנס בקלות תחת רהיטים, ספות ומיטות. ל-X8 של אקווקס יש מקדימה מברשת צד היוצאת החוצה ומיועדת לניקיון יעיל יותר בפינות ובמקומות שהמברשת רגילה לא מצליחה להגיע. השטיפה של האקווקס דיבוט X8 פרו אומני פשוט מדהימה. הודות לחידוש המהפכני שלהם בתחום, סוף סוף קיבלנו כאן שואב רובוטי שבאמת שוטף. בתחתית השואב יש רולר ממש כמו בשואבים שוטפים ידניים, וכשהרובוט שוטף את הרצפה הוא מפעיל עליה לחץ חזק במיוחד, הודות למשקל שלו שמגיע ל5.6 קילוגרמים. הרולר שבתחתית מקרצף את הרצפה עם מים וחומר שטיפה, ומיד לאחר מכן סוחט את הנוזלים המלוכלכים אל תוך מיכל פנימי הממוקם בחלקו האחורי של הרובוט. כרגע אתם רואים ששפכתי חלב על הרצפה ושלחתי את השואב לנקות את האזור. זה מקרה קיצוני ואני עשיתי את זה כדי להדגים לכם את יכולות השטיפה של השואב ואיך הוא באמת שוטף את הרצפה ואיך בעצם כל החלב עובר למיכל האיסוף שלו ומשם למיכל המים המלוכלכים שבעמדה. חשוב לי להדגיש שהרובוט לא אמור לשטוף את הרצפה שלכם מנוזלים. הוא יודע לשטוף את הרצפה עם הנוזלים שיוצאים מהמיכל הפנימי שלו ולשאוב חזרה פנימה את המים המלוכלכים אל תוך מיכל האיסוף שלו. אם יש קצת טיפות על הרצפה או עקבות בוץ, זו לא בעיה כמובן, אבל תזכרו שזה לא הייעוד שלו בבקשה. ואל תאפשרו לו להיכנס אל חדר רטוב, או לשאוב את השתן של הכלב מהרצפה כמו שראיתי בחלק מהתגובות חלילה. זה מתכון לבעיות, זה לא פעולה על פי הוראות היצרן, וזה בטח לא חלק משימוש נכון בשואב הזה. חזרה לשטיפת רפידות
עכשיו הוא אמור לחזור לעמדה שלו כדי לרוקן בעצם את מיכל המים המלוכלכים שלו. זה מיכל המים המלוכלכים שלו. בואו נראה מה יש פה כדי שתבינו. הוא בעצם אסף, בואו נפתח. הוא בעצם אסף את כל הנוזלים מהרצפה לכאן. כל המיכל הזה מלא. הוא עכשיו הולך לרוקן את זה בתוך העמדה שלו ואחר כך להמשיך לשטוף את הרצפה. אז בואו ניתן לו לסיים את הפעולה ואחר כך הוא יחזור לכאן, נבדוק שהוא באמת ריקן את המיכל הזה כמו שצריך. הוא רוקן לכאן את הכל. המשתמש יכול לבחור מידת רטיבות בה הוא מעוניין וכל מיני אפשרויות נוספות הקשורות לשטיפה, כמו מספר חזרות לעמדה וכדומה. כשהמיכל של הנוזלים המלוכלכים מתמלא, הרובוט חוזר לעמדה באופן אוטומטי, בה הוא מרוקן את המיכל, מנקה את המברשת, ממלא את מיכל המים הנקיים שלו בנוזל שטיפה ומים, ולאחר מכן יוצא חזרה להמשך העבודה בבית. ואם יש לכם שטיחים בבית, אז בלי לחץ. הרקובקס X8 Pro Omni יודע לזהות גם שטיחים, וכשזה קורה הוא יודע להגביר באופן אוטומטי את עוצמת השאיבה שלו, וגם להרים את המברשת השוטפת כלפי מעלה, כדי שהיא לא תרטיב את השטיח. ניתן כמובן גם לבחור באפליקציה, שהשואב לא יעלה בכלל על השטיח, או יעלה וישטוף אותו, הכל על פי בחירתכם. מה שאתם רואים עכשיו זו רק דוגמה קטנה לכמה השואב הזה יודע להיצמד לשטיח ולשאוב אותו כל כך חזק, שהוא פשוט שאב ממנו את כל האבק שהיה בשטיח, ושימו לב, זה שטיח עם שיער קצר, לא שיער ארוך. אז לא היה אמור להיות בו כל כך הרבה אבק, אבל תראו כמה אבק הוא פשוט אסף מהשטיח. בזמן שטיפה צמוד לפאנלים של הקיר או ליד רגליים של כיסאות ושאר מכשולים, ה-X8 של אקובקס יודע גם להוציא החוצה את המברשת כדי לשטוף כמה שיותר צמוד ומדויק. המברשת אדפטיבית והיא יוצאת ונכנסת על פי המרחק שהרובוט זקוק לו לצורך השטיפה, וכך היא בעצם שוטפת תמיד צמוד לפאנלים של הקיר או צמוד לכל מכשול אחר. הודות לחיישן ה-AINA 2.0, הרובוט יודע לזהות באמצעות המצלמה כתמים על הרצפה, ובמקרה כזה הוא פשוט ייסע קדימה ואחורה מספר פעמים על כל אזור שבו הוא מזהה כתמים, כדי להבטיח הסרה טובה יותר שלהם. אם יש לכם בבית קומה נוספת או הפרשי גובה, תשמחו לדעת של-X8 של אקובקס יש חיישנים בתחתית המזהים גובה, כך השואב יודע לזהות מקומות גבוהים, מהם הוא עלול ליפול, ופשוט להימנע מהם. ליד המברשת של השטיפה יש את מברשת רגילה של השואב אשר עשויה מסיליקון ושיער משולבים. המברשת כוללת גם מנגנון המיועד להסרה של שיער ופרווה, אשר נועד למנוע בעצם ליפוף שלהם על המברשת, ותכף תראו בבדיקה שעשיתי אם זה עובד ועד כמה הפטנט הזה מוצלח.
אז כרגע אנחנו רוצים לעשות מבחן ולראות איך ה-X8 של אקווקס יודע להתמודד עם פרווה ושיער. אז אין לי פרווה ושיער בכמויות מספיק גדולות בבית. רכשתי שיער סינתטי כמו שאני תמיד עושה בסקירות שלי. כמו שאתם רואים, פיזרתי כאן כמות די נכבדת על השולחן שתוכלו לראות. ואת כל הכמות הזאת אני הולך לפזר כרגע על הרצפה באופן רנדומלי כדי לנסות לדמות כמה שיותר סביבה ביתית עבור השואב הרובוטי ולא הכל במקום אחד. כל השיער כאן הוא די ארוך. זאת אומרת שאם יש לכם כלב עם פרווה ארוכה, אתם תקבלו פרספקטיבה די מדויקת לגבי איך השואב הרובוטי הזה יודע להתמודד עם פרווה ושיער. אז בואו נפזר את השיער הזה, הסינתטי שיש לי על השולחן, בכל מיני מקומות בבית. אחר כך נראה איך השואב הרובוטי יודע להתמודד עם זה. אני מפזר הכל בצורה די מפוזרת, לא במקום אחד. קצת קשה לראות את השיער דרך המצלמה, אני יודע את זה. אז אני אראה לכם את זה מקרוב שתוכלו לראות. ועכשיו בואו נפעיל את ה-X8 ונראה איך הוא יודע להתמודד. השעיית העבודה. אוקיי. נראה לי שדי מיצינו את העניין. זה המצב שלו כרגע, זאת אומרת שלא נתפס הרבה שיער, בואו נראה מקרוב מה קורה. אוקיי, אז קודם כל התוצאה נראית די טוב. אנחנו מוציאים את הרולר החוצה. אפשר לראות שלא הרבה שיער נתפס על הרולר. עם רוב השיער המנגנון כאן הצליח להתמודד. עדיין נתפס קצת שיער, אבל זה לא כזה קריטי. על מברשת הצד לא נתפס כלום. בואו נראה כמה נכנס לתוך מיכל הפסולת כדי שתבינו את הכמות. אז זה מיכל הפסולת, וזאת הכמות של השיער ששפכתי. רגע, קשה לעשות את זה עם יד אחת. אוקיי, זה שיהיה לכם אינדיקציה לגבי הכמות שהייתה פה על השיער, על הרצפה. על חלקו העליון של האקווקס דיבוט X8 פרו אומני יש כפתור מגע להפעלה והעצירה של השואב. מתחת למכסה יש את כפתור ההפעלה והכיבוי בצבע אדום, כפתור איפוס רשת קטן עם אייקון של רשת אלחוטית, וברקוד המיועד לסריקה כדי לחבר את הרובוט לאפליקציה בשימוש הראשוני. בנוסף יש בחלק העליון את מיכל הפסולת, שאומנם מרוקן באופן אוטומטי לעמדה, אך חשוב שתדעו שניתן לשלוף ולרוקן אותו גם באופן ידני. ואחרי שסיימנו עם הרובוט עצמו, בואו נעבור לעמדת השירות של השואב הרובוטי אקווקס דיבוט X8 פרו אומני, והיא בעצם נועדה לחסוך לכם כמה שיותר זמן והתעסקות עם כל מה שקשור לשואב, כי היא פשוט עושה כמעט הכל, שטיפה, ייבוש, ריקון פסולת אוטומטית, טעינה, ותודעו שהיא גם נראית ממש טוב. אז שיהיה לכם קצת סדר לגבי הפעולות של השואב ואיך הוא מתממשק עם העמדה, אז קחו בחשבון שהשואב נכנס ויוצא מהחלק התחתון של העמדה, שם יש זוג מגעים ממתכת עבור הטעינה שלו. כשמפעילים פעולה של שטיפה, מים מוזרמים ממיכל המים הנקיים שנמצא למעלה אל תחתית העמדה, אל המים האלה מתווסף גם חומר ניקוי, לא יש מיכל נפרד במרכז העמדה.
כשהשואב חוזר לעמדה בסיום, הוא צריך לרוקן את מיכל הפסולת הפנימי שלו, לרוקן את מיכל המים המלוכלכים שבחלקו האחורי, ולשטוף את המברשת. מיכל הפסולת היבשה מתרוקן באופן אוטומטי לתוך שקית הנמצאת באמצע העמדה ומספיקה לכ4 חודשים בממוצע. מיכל המים המלוכלכים מתרוקן לתוך המיכל הגדול של המים המלוכלכים שבעמדה בחלק העליון. והמברשת של השטיפה עוברת שטיפה עם מים חמים וגם ייבוש עם אוויר חם בסיום. ועכשיו שראיתם שהעמדה בעצם עושה הכל עבורכם יחד עם השואב הרובוטי, אתם בטח שואלים את עצמכם, אז מה בעצם נשאר לכם לעשות? אז אני אגיד לכם בדיוק מה נשאר לכם לעשות כדי שלא תופתעו. פעם בשבוע בממוצע אתם צריכים למלא את מיכל המים הנקיים ולרוקן את מיכל המים המלוכלכים אל האסלה. פעם בשבועיים אני ממליץ להוציא את החלק התחתון של העמדה שהוא נשלף בקלות החוצה, לנקות את כל מה שמצטבר שם ולהחזיר למקום. פעם ב3-4 חודשים להחליף את שקית הפסולת, או למי שממש רוצה לחסוך, לרוקן אותה ולשים חדשה. לגבי נוזל השטיפה שבמיכל הפנימי, תקבלו התראה שהוא מתרוקן באפליקציה ומלאו אותו לפי הצורך. בזה בעצם מסתיימת כל התחזוקה שלכם וההתערבות בפעולות של השואב. פשוט לשבת רגל על רגל ולתת לו לנקות. עיקר השליטה על השואב הרובוטי השוטף אקווקס דיבוט X8 Pro Omni מתבצעת דרך האפליקציה, הכוללת המון אפשרויות והגדרות בעברית מלאה. אני לא אעבור כאן על כל האפשרויות כי זה באמת לוקח המון זמן, אז פשוט תראו על גבי המסך כל מיני פעולות והגדרות שאני מבצע כרגע, כמו שינוי שמות חדרים, אזורים אסורים לכניסה, אזורים אסורים לשטיפה, הגדרות של עוצמת שאיבה, מידת רטיבות, כמה פעמים לחזור על כל אזור, לוחות זמנים, היסטוריית שימוש, הגדרות שונות לעמדה, ועוד המון פעולות שזמינות עבורכם בעברית באפליקציה. ניתן לשלוט על השואב גם באמצעות פקודות קוליות, כי יש בו עוזרת קולית מובנית בשם EcoGPT. ניתן לבצע פעולות ניקיון מסוימות, לקבל מידע על מצב השואב ומגוון פעולות אחרות. אפילו אפשר לקרוא לשואב לבוא לנקות במקום ספציפי שאתם עומדים בו בבית, או לנקות מתחת רהיט מסוים. נכון לעכשיו הפקודות הקוליות לא תומכות בעברית, מה שאומר שאתם צריכים לתת את הפקודה באנגלית, אבל הרובוט יגיב בעברית ויבצע את הפעולה בהתאם למה שתבקשו ממנו. כל הרשימה של הפקודות אגב מופיעה באפליקציה. אוקיי, איקו. אני כאן. Get out of the station. הרובוט יצא מהתחנה. נא לשמור על האזור מול התחנה פנוי. אוקיי, איקו. אני כאן. Back to the station. אוקיי, חוזר לתחנה. אם הגעתם עד כאן, בטח כבר הבנתם שממש התלהבתי מהאקווקס דיבוט X8 Pro Omni, ובעיקר מיכולות השטיפה שלו. אבל כמו תמיד, היו גם דברים שקצת פחות אהבתי, ולדעתי דורשים שיפור. העוזרת הקולית עובדת מעולה באנגלית, אבל עד שהיא לא תתמוך בפקודות בעברית, זה לא ממש שימושי למרבית המשתמשים בישראל, ולכן לדעתי זה פספוס. מעבר המכשולים של הרובוט הוא עד 2 סנטימטרים בלבד, ובגלל המשקל הכבד שלו הוא מתקשה לעבור את דלת חדר הממ"ד, והייתי מצפה משואב במחיר כזה שיקלול יכולת מעבר מכשולים קצת טובה יותר. ההתמודדות של השואב עם פרווה ושיער טובה ותתאים לבית סטנדרטי, אך היא לא מושלמת ותתקשה לדעתי בבית עם הרבה פרווה ושיער, אז למי שיש הרבה כלבים בבית או כלב מנשיר במיוחד, שימו לב לזה. והדבר האחרון היא האפליקציה של אקווקס, שהיא באמת טובה וכוללת המון אפשרויות, ונהניתי במיוחד להשתמש בה בדגם הספציפי הזה, אך לצערי מדי פעם עדיין שיוצאים וחוזרים אליה היא קופאת, ולכן אתם צריכים לזכור לא לתת לה לעבוד ברקע, אלא לסגור אותה ולפתוח מחדש אם עברתם לאפליקציה אחרת,
בזמן שהשואב עובד. אם לא תעשו את זה, אתם תראו באפליקציה שהשואב לפעמים עדיין מנקה את הבית, למרות שפיזית הוא כבר נמצא בעמדה, אחרי שטיפה וייבוש מטליות, וזה קצת חבל. והגענו לשלב הסיכומים. השואב השוטף הרובוטי אקווקס דיבוט X8 פרו אומני עבד אצלי כ3 שבועות, בהן ניסיתי לאתגר אותו בכל מיני פעולות ומטלות שהוא כנראה יידרש לעמוד בהן בבית ממוצע. מאוד אהבתי את הפעולה השקטה והיסודית שלו ואת מגוון האפשרויות שהיו באפליקציה, וכמובן את עוצמת השאיבה המאוד חזקה שלו, 18,000 פסקל, היא ממש שאבה בצורה מרשימה את האבק מהשטיח אצלי בבית. אחרי מספר דגמים של שואבים שוטפים שניסיתי בעבר, אני יכול לומר לכם כאן בוודאות שאין כיום בשוק שום שואב שוטף רובוטי ששוטף ברמה כל כך גבוהה את הרצפה בבית כמו ה-X8, ולכן הוא לדעתי השואב השוטף הרובוטי מספר 1 בתחום הזה. המברשת שמקרצפת את הרצפה יחד עם המשקל המסיבי של הרובוט שמצמיד אותה ממש חזק לרצפה, פשוט גורם לה לעשות את העבודה ביעילות, ויחד עם היכולת של המברשת גם לצאת החוצה, לשטוף צמוד לפאנלים, ונוסף לזה הזיהוי של הכתמים, זה פשוט חוויה שמזמן לא ראיתי בשואב רובוטי שוטף כלשהו. אז אם תשאלו אותי, זו קפיצת המדרגה שכל התחום הזה של השואבים הרובוטיים השוטפים היה צריך לעשות מזמן, ואיזה כיף שסוף סוף יש לנו מותג איכותי כמו אקווקס שלקח על עצמו את היכולת המרשימה הזו. אז שנייה לפני הסוף חברים, אני רוצה לומר לכם תודה רבה שצפיתם, תודה רבה לחברים ברונלייט, היבואן הרשמי של אקווקס בישראל, שאפשרו לי לעשות את הסקירה הזו. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק, יירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, תכתבו לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון, כולל קופון סודי ושווה במיוחד. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.